המשנה הזאת, ציפה או זהב. אם נשתנה קולו מכמות שהיה, פסול. אם נשאר קולו כמות שהיה, כשר. זה מוסר גדול. אדם שהקדוש ברוך הוא ציפה אותו זהב, נתן לו ברוך השם שפע. היה קודם לכן עני, ופתאום השם יתברך העשיר אותו. אם נשתנה קולו מכמות שהיה, אם פתאום הוא כבר לא מכיר אף אחד, פתאום הוא כן, הופך להיות אדם אחר, זחה דעתו עליו, נכנסת בו גאווה, השתנה קולו מכמות שהיה, זה פסול. אבל אם נשאר קולו כמות שהיה, זה אדם כשר. כן? זה לא רק זהב של זהב, אלא גם עלה לגדולה, קיבל תפקיד. שם אותו איזה פקיד, נהיה מנכ״ל חשוב, נהיה שר. קודם היה מדבר עם כל אחד, לוחץ יד, אומר שלום. פתאום עכשיו, או, אי אפשר להגיע אליו, הוא כבר במעמד נכבד. אז אם נשתנה קולו מכמות שהיה, זה פסול.